כשטל יצא בבוקר להילחם, הוא עשה את זה כדי שכולנו נוכל לחיות. כל מי שנהרג באותו בוקר יצא כדי להגן על החיים של החברים והתושבים בניר יצחק. זה המחויבות שלנו לחיות חיים שמחים ומלאים, כי עבור זה הם נלחמו ונהרגו. הכי קשה זה המחשבה שהקהילה לא תחזור לעצמה. הטראומה של אותו יום נצרבה עמוק בתוך הנשמה. חייבים להתגייס ולעזור ולתת יד בכל מה שאפשר כדי שניר יצחק יחזור להיות המקום הכי טוב בעולם לגדל בו ילדים, שתהיה כאן מציאות שוקקת חיים, היא מלאה בעשייה, מלאה באהבה, שיהיה כאן רועש ושמח כל רגע ורגע ביום. ימי שישי בערב, מחוץ לחדר אוכל, כל הרחבה המרכזית הייתה מלאה באנשים, ילדים, תרבות, משחקים, מפגשים חברתיים. הקיבוץ שלנו עכשיו מפוזר. נכון לעכשיו, 50% מהאנשים עדיין לא חזרו לקיבוץ. אנחנו חייבים להחזיר לקיבוץ אנרגיה של עשייה, של אופטימיות, של תקווה, של שמחה. חשוב לנו להמשיך להיות עוגן אזורי ולהוביל את הצמיחה המחודשת של כל האזור. ניר יצחק זה סמל, וכשניר יצחק יפרח, כל האזור יפרח. מערכת החינוך שלנו היא גאווה מאוד גדולה, עם רשימת המתנה של ילדים מהאזור. אנחנו מקפידים לצאת לטיולים בכל בוקר, מבקרים את הפרות ברפת, את החיות במשק חי שלנו. אנחנו מאוד שומרים על החיבור של הטבע והחי עם הילדים. המשימה שלנו זה לפתח מענים קהילתיים, חינוכיים וטיפוליים לכל תושבי ניר יצחק. ליצור מציאות חדשה, לאפשר לאנשים שלנו לחזור לכאן באנרגיה אחרת ולמשוך לכאן עוד ועוד משפחות. כדי שכולם יחזרו לניר יצחק ונשוב להיות הקהילה החזקה והגדולה שהיינו, אנחנו צריכים את התמיכה שלכם. אנחנו צריכים אתכם כשותפים במסע חזרה הביתה.